ערב טוב, עורך דין ציון אמיר. שלום, ערב טוב. גם ערב דורון טוב. כהן איתי פה באולפן. ערב טוב. ואני שואל, אני ישר שואל אותך, כמה אתה מודאג כמו אביחי מנדלבליט על ידי כך שהוא אומר שעילת הסבירות היא כל כך נוראית, זה דבר נורא, לקחת את הסמכות הפלילית מידי היועץ המשפטי, יפקיד אותם בידי תובע כללי שהממשלה תבחר, וכך אנחנו מרסקים את הרשות השופטת, ואכן מדובר כאן בהפיכה משטרית ולא דבר אחר, ובעיקר אלה ביטול מוסדות המשפט. כמה אתה... תשמע, מאיפה להתחיל? איך שאתה רוצה? תראה, זה לא יותר ולא פחות מאשר להלך אימים על הציבור כולו בתחזית אפוקליפטית של מה יקרה חז ושלום אם עילת הסבירות תצומצם. למה לדעתך אומר את זה? או אם הוועדה לבחירת שופטים תשתנה קצת, או אם היועץ המשפטי סמכויותיו יפוצלו לתובע כללי וליועץ משפטי לממשלה. זה להלך אימים, וזה דבר קשה וזה דבר נורא, ואני רואה את זה, את זה בחומרה גדולה מאוד, אני חייב להגיד לכם את זה. יש לו איזה אינטרס לומר את זה, למה הוא אומר את זה? תראה, אני, במישור האישי, אני לא יודע מה מוביל אף אחד מהדוברים, לא אביחי ולא אהוד ברק ולא אהוד אולמרט ואחרים ויאיר גולן ואהרון ברק. במישור האישי אינני, אין לי עניין להיכנס במובן הזה לניתוח השיקולים האישיים. אני כן יכול לומר שקם גוש אחד שמנהל מאבק נגד גוש אחר, והם משתייכים אליו עכשיו. זה יכול להיות חובשי כיפה, וזה יכול להיות דתיים, וזה יכול להיות חילוניים, וזה יכול להיות כל ליברלים בעיני עצמם. אבל תתייחס לדברים שהוא אומר. הוא אומר שהממשלה ממש תיקח את הסמכויות. מה שקורה כאן זה מאבק. זה הרי לא אמיתי, מה שהוא אומר. אבל מה שאני אומר, זה מאבק בין אלה שניצחו בבחירות, בוא נגיד את זה ככה, אם נפשט את זה עד למקום הזה, בין אותם 64 מנדטים לבין כל היתר. זה מישהו לקח, זה היה, אני חושב שמדובר בזרמים עמוקים, זרמי עומק בחברה הישראלית שזורמים במשך עשרות שנים, והסיפור של הרפורמה שחרר את הזרמים האלה, וזה פרץ החוצה. מה שאתה בעצם אומר שזה לא מאבק על עניין משפטי, אלא זה מאבק על כוח, על שלטון, על הגמוניה. אז הנה אני אומר לך, זה פחות משפטי. יש מקום להשמיע דעות משני הצדדים, אבל זה פחות משפטי, זה מאבק מסוג אחר. זה מאבק על הגמוניה, זה על כוח, זה על שליטה, זה מי יהיה שולט במדינה הזאת. וכשמספרים לי סיפורים, ואני שומע את זה ואני מתחלחל, מלא אלה שאינם מבינים דבר במה זה עילת סבירות, מדברים על זה ניחא. אבל אנשים שמבינים בזה, והם יודעים שזה לא נכון, והם אומרים שזה קץ הדמוקרטיה, אתם זוכרים איך זה התחיל? שכל דבר זה היה קץ הדמוקרטיה. גם עכשיו זה קץ הדמוקרטיה לשיטתם. גם הוא אומר שזה קץ הדמוקרטיה. הוא עצמו משתמש כמעט במילים האלה. תגידו לי, איך אביחי יכול לצאת בכזאת מתקפה ולראות בביטול עילת הסבירות איזה דרמה איומה? אולי הוא עדיין מוחזק בגרון. לא, הוא מפחד. הוא מוחזק בגרונו, הרי הוא זה שהביא את המושג מוחזק בגרונו בקלטות אפי נווה. יכול להיות שהוא עדיין מוחזק? אולי הוא מפחד שהוא יעמד לדין. הוא גם יכול. זה בפגסוס. בוא נעזוב רגע את העניין האישי, זה פחות, זה לוקח אותי למקום אחר. תראה, כולם תמכו בצמצום של העילה הזאת. גם אלה שלא ביטלו, כולם. החל, אתם יודעים מה, מאהרון ברק, ומטה, תשרשר את זה. אז מה קרה להם? אז למה הם שינו דעתם פתאום? למה הם, אפילו אהרון ברק, אני הייתי בשבוע שעבר בכנס עם זמיר, והוא דיבר שם, סלח לי, לא, אני יודע מה, לא נסלח, דיבר שטויות. בשופט בית משפט עליון דיבר, הסתכלתי עליו, אמרתי הוא לא מבין בכלל מה הוא מדבר. ביקשתי את ההקלטה מהאירוע, לא השיגו את ההקלטה של הדברים שלו. אני מקווה, אם אני אשמיע את זה, זה יהיה פשוט, אתה יודע, מגוחך. אז א' תשמיע, אבל אני רוצה לשאול את הציבור. הרי יש שופט עליון שמחר מחותיים תגיע אליו הכרעה בסוגיה ש
שנוגעת להפעלת עילת הסבירות על ביטול מינוי של ממשלה. ויבוא נועם סולברג, שיהיה נגיד בדעת רוב שם, והוא יכתוב את הדברים האלה. אז מה שבעצם אנחנו נראה, לפי השיטה הזאת, אנחנו נראה התנפלות על, על סולברג, כמי שמחרב את הדמוקרטיה. למה לא? אתה תראה. בשבוע שעבר לא ראית את ההתנפלות על שופטי המחוזי בירושלים? לא ראית את האיומים עליהם? אבל למה אתה אומר שבוע שעבר, הרי זה קורה כל יום, זה מתקפה מתוזמרת, איומה ונוראית, שנועדה להלך עליהם, להפיל עליהם פחד ואימה, דיר בלקום מפסק הדין שיינתן ביום מן הימים. זה המשמעות, זה הוצאת, זה איום בדגל שמתנוסף מעל האיום הזה, דגל שחור. אחרי שהשופטים הוציאו להם כרטיס אדום ודגל שחור לגבי הנושא של השוחד, אנחנו רואים בימים האחרונים דברים מדהימים בברייטון, כולל היום של העד מילצ'ן, שהיום אפילו הוא אומר שהנרטיב שמכרו, שנתניהו דיבר איתו, אם הוא דיבר איתו, הוא אומר בכלל, על הדס קליין, היה בכלל לא קשור לעלים ולברודים, לסיגרים ולשמפניות. קשור לעניינים אישיים. קשור לעניינים אישיים. ממש, הוא, ממש את התזה, הנרטיב שמכרו פה, הוא מרסק בגרוף מוחץ. אתה יודע מה, הדברים האלה מעמידים באור, אני חושב שהשופטים האלה, שלושת השופטים של נתניהו, מצטערים על החלטה אחת, שהם דחו, אני נדמה לי שזה, שהייתה בקשה כזאת בתחילת ההליך, לחשוף את המשפט הזה לציבור, במצלמות, בשידור חי. מה מנדלבליט השתולל שנגד זה? אז נלחמו נגד זה. עכשיו כל הציבור יכול להבין, כי אין סיקור מלא של הדברים האלה, צריך להודות פה בפה מלא, שאלמלא אנשים שבאים באופן די פרטי, די פרטיזני, שמסקרים את המשפט הזה יום-יום במשך כל השנתיים או יותר האחרונות, לא היינו, הציבור לא יודע את הדברים האלה. מילצ'ן הגיע לשם ובצורה עניינית מוסר עדות שמרסקת את קו הטיעון באישום הזה של המתנות, ומה אנחנו שומעים כל הזמן? אמירות של אנחנו נכריז עליו ודוין. מה זה האיומים האלה? מה זה הגישה הזאת להגיד על עד? אולי הוא אומר אמת, חכו עד הסוף. אולי התביעה תגיד, אנחנו לאור עדותו מושכים את האישום למשל. למה לחכות עד שהשופטים יגידו את זה? אלה דברים שאתה יודע, אנחנו מדברים על זה ועל הרפורמה. זה חלק מהעניין ש... הרפורמה הזאת באה לעולם. אלה שפוחדים, אלה שחוששים מאובדן הכוח האדיר הזה של אלה שמחליטים, אותם באמת 15 שופטים או כמה שלא יהיו, שמחליטים בכל תחום מתחומי חיינו בשאלות של ערכים ומוסר, בשאלות של מדיניות. זה הסיפור בסופו של דבר. ולכן הציבור הישראלי, אתם יודעים מה, ראיתי תמונה שבאמת זה זהה אותי, אני כבר לא יודע מה להזדעזע. איך נראה אולם מקבלי הפנים בשדה התעופה, בנתב"ג, אחרי המחאה אתמול? ראיתי את זה בידיעות אחרונות. תשמע, זה היה ונדליזם בצורה בלתי רגילה. אני רוצה לומר לכל אלה שמוחים, שיש להם זכות למחות ולצאת ולהפגין, אבל זהו ותו לא. לא לאיים ולא לקחת את הזכויות של האחרים. תגיד, ציון, נראה לך שאם מחר בבוקר תנועה, נגיד, של אתיופים, חרדים, מתנחלים, you name it, יבקשו לערוך הפגנה, נגיד של 5,000 איש, באולם בית המשפט העליון בירושלים, הם יקבלו את זה? בוא נבדוק את זה. אני הולך לבדוק את זה, אני הולך להעלות את זה. אני הולך לבקש, באחד ההפגנות הקרובות, לבקש, ולמה משטרת ישראל תתנגד? במה שונה האולם בבית המשפט העליון שכולנו מכירים אותו מאולם מקבלי הפנים בשדה התעופה? יעקב ודורון, בוא נבדוק. אני זוכר את ההפגנות כשהצעתי את משפחת טקה, שבנם המנוח נורא על ידי שוטר, ואחרת הדין עדיין לא ניתנה בעניין השוטר שעמד לדין. אתם יודעים איזה שיטור יתר הופעל כנגד בני הקהילה או העדה האתיופית? אתה אומר שיתור יתר במילה אחת יפה זה אלימות. באלימות, בביזוי,
בהשפלה, בהתנהגות ממש בלתי נתפסת. ואנחנו עדים למחאה שיצאה מגדרה, איבדה את כל הכיוון שלה, ושלא יספרו לי שבשם הדמוקרטיה מותר לפגוע בזכות שלי לחופש, בזכות שלי לתנועה. אתה יודע שמאחורי הסיסמה הזאת דמוקרטיה אין שום דבר, כן? זה סיסמה שמשתמשים בה, ורובם, רוב האנשים, פחות שאני מדבר איתם, לא יודעים מה, ומפגינים, לא יודעים מה זאת עילת הסבירות. לא יודעים מה זה עילת סבירות. תגיד, הם צועקים, הם צועקים שאפשר יהיה למנות כל אחד, אפילו עבריין, ברגע שתבוטל עילת הסבירות. אתה יכול לענות על זה בצורה... תגיד לי, כן, אני יכול לענות על זה. אני יכול לענות על זה בדוגמה שתמיד הם אומרים, בלי דמוקרטיה ובלי בית משפט עליון, אנחנו נשלול, אנחנו הממשלה תשלול את זכות ההצבעה מג'ינג'ים. תגידו לי, מתי שללו זכות ההצבעה מג'ינג'ים? למה? ורק יחד שופטי בית המשפט העליון לא יכולים לשלול זכות ההצבעה מג'ינג'ים? הם מביאים דוגמאות אבסורדיות. רק שלא ישללו את זכות העמידה מג'ינג'ים. אגב, הם מביאים דוגמאות אבסורדיות, כאילו נגיד, למשל, בוא ניקח דוגמה דגמיונית, שראש ממשלה זמני או ראש אופוזיציה ימנה את כיסתו לתפקיד בלי שום כללים לתפקיד ציבורי כלשהו. אז זה קורה. מישהו צעק שם כל כך? מה פתאום? כל אלה שמצווחים כרוכיה על אובדן הדמוקרטיה, זה אבסורד, אף אחד לא ממנה, ישראל היא מדינה דמוקרטית. אני אגיד לך עוד משהו. אחרון, כי אנחנו חייבים לסיים. לציבור המאזינים, אתם יודעים כמה כלים יש לבית משפט העליון לבטל החלטות בלי להשתמש בעילת הסבירות? השתק. בעילות של חוסר מידתיות וחוסר חוקיות וחוסר תום לב והליך פסול ושקילת שיקולים פסולים או אי שקילת כל השיקולים שצריך לשקול במינוי. אבל כבר אמרנו שהמסקנה היא שלא עילת הסבירות ולא הרפורמה עומדים לנגד עיניהם. המון המון תודה, ושום מילה לא דיברנו על בן גיגי היום, נדבר בפעם הבאה. ערך אותנו, תודה. אמרתי על הג'ינג'ים וזכות העמידה. תודה עורך דין ציון עמיר. תודה ציון עמיר. ערך אותנו שם.